לאחר שנים רבות בהן סבל הציבור החרדי ממצוקה חריפה בתחום הדיור, הגיע בסייעתא דשמיא הבשורה המיוחלת. חריש, עיר חדשה לציבור החרדי. חריש אינה עוד פרויקט מקומי. חריש, אשר במקור נוסדה לפני כ-40 שנה כיישוב קטן, יועדה בהחלטת ממשלה להפוך לעיר ואם בישראל, עיר אשר תתוכנן ותותאם במיוחד לציבור החרדי. במשרד השיכון הוקם צוות מיוחד אשר עמל להתאים את העיר לחרדים בתכנון מדוקדק. בניינים נמוכים, מרפסות סוכה ותשתיות נרחבות לתחבורה ציבורית. שטחי ציבור רבים הוקצו לטובת מוסדות חינוך, בתי כנסיות ומקוואות, בנוסף לגינות שעשועים מטופחות הפזורות לרוב. מקומה של העיר החדשה מהווה עבור הציבור החרדי פתרון מושלם. במרחק של כ-40 דקות מבני ברק, 25 דקות מאלעד ושעה אחת מירושלים, הבטיחה חריש את מעמדה כאחות הצעירה והמצליחה של בית שמש ומודיעין עילית. כמובן, דברים טובים אינם באים בקלות. מיקומה האסטרטגי של העיר במרכז הארץ משך אליה עיניים רבות. בעתירה הקנטרנית לבגץ גרמה לפסול חלק מן העמותות החרדיות שביקשו לבנות בעיר. אך כידוע, המציאות טפחה על פניהם. למרות תקציבי עתק שהושקעו בשיווק העיר לקהל חילוני, ההתעניינות הייתה נמוכה מאוד. גם בקרב אלו שכבר הגיעו למקום, ישנה מגמת עזיבה המונית, כאשר שלטי למכירה ולהשכרה נראים בכל פינה. ובינתיים, מתחת לפני השטח, הלכה והתרחשה מהפכה שקטה. הציבור החרדי החל לנהור אל חריש, ובמקום התחילו לפרוח קהילות קודש מכל הגוונים. ליטאים, ספרדים וחסידים. קצב הצמיחה הינו מסחרר. במהלך השנה וחצי האחרונות הוקמו בעיר למעלה מ-20 בתי כנסת. כבר בחריש של היום קיימים גני ילדים, מספר תלמודי תורה ובתי ספר של הקהילה הספרדית המרוכזים בשכונת אבני חן. השכונה הולכת ומתפתחת. הגענו לחריש לפני 5 שנים. לא היה פה חיידר, היה בית ספר של ממ"ח. התחלנו לדבר על להקים חיידר, אף אחד לא נתן אמון בנושא. לפני 3.5 שנים החלטנו שאנחנו עם הנחשון ונזרקים לים. הלכנו, נכנסנו לתוך בית כנסת, קירות גבס, ויצאנו לדרך עם 6 כיתות, כשלא היה כאן אף פרויקט מאוכלס. והחלטנו שאנחנו הולכים על הרמה הטובה והחזקה ביותר. כמובן שכולם גיחכו. אבל הנה ברוך השם, תוך שנה קפצנו ל-120 תלמידים, והשנה ברוב ההצלחה מקצועית, רוחנית, ראש המועצה והתושבים יותר מנתנו אמון, והנה אנחנו נמצאים היום ברווחה בבניין, שהלוואי וכל עיר חרדית יוכלו לשכן שם את ילדיהם. בעקבות התאכלסות של מאות משפחות מבני התורה הספרדים בעיר חריש, הכנסנו לפני כמה חודשים אברכים מכמה כוללים לביתו של הרב שלמה זעפרני בירושלים, והתבקשנו על ידו לפתוח ארגון עמלי תורה אשר יאגד וייתן מענה לכל מה שאברך צריך חיי קהילה. כאשר במקביל פרסמה חברת שפיר על הגרלות מחיר למשתכן בשכונת בצוותא, וכך בתוך זמן לא רב עומד מספר התושבים החרדיים בעיר להכפיל ואף לשלש את עצמו. שכונת בצוותא, שכונת ענק בעיצוב חדשני, נבנתה על פי מודל תכנן ובנה. כאשר כל השכונה, כולל מוסדות החינוך וגינות השעשועים, נבנית כמקשה אחת עוד לפני אכלוס התושבים. כחלק מתנופת ההתיישבות החרדית בחריש, הקימו מספר אברכים נמרצים גוף המאגד את כלל המידע על חריש והפעילות בה, איגוד הרוכשים חריש. בחודש אלול תשע"ט נערך בירושלים כנס הסברה הראשון, בהשתתפות מעל 50 זוגות. כבר אז ראו אלה שעיניהם בראשיהם כי העיר חריש עומדת להיות מבצר לתורה. ההיענות הייתה מפתיעה, כמו גם אחוזי הזוכים בהגרלות. בתוך כשנה רכשו מעל 280 משפחות חרדיות דירות בשכונת בצוותא, כאשר רבים מהם נמנים על בכירי עולם הישיבות. המקום הזה שאנחנו עומדים יהפוך להיות בעזרת השם המרכז של ציבור בני התורה בחריש, כמו שאפשר לראות מצד שמאל, הפרויקט של ג'י הנדסה, 6 בניינים שמיועדים אך ורק לציבור החרדי, אפשר לראות כבר עומדים אחרי היסודות בשלבי פיתוח מתקדמים לקראת
בניית הבניינים, ממול, בצד ימין, שכונת בית סבתא, שמאות רוכשים חרדים במסגרת מחיר למשתכן ובמסגרת השוק החופשי. מולי, שכונת המעוף, השכונה שכבר עכשיו גרים שם עשרות משפחות חרדיות, מה שאומר שהמקום הזה הופך להיות בעזרת השם בזמן הקרוב, המרכז החרדי, כל המוסדות, בתי הכנסת, תלמודי תורה, מקוואות, הכל ממש פה באזור הזה. אכלוס שכונת בית סבתא נמצא בימים אלה בעיצומו. מאות משפחות הזוכים כבר בתהליכי מעבר למקום. ביחד עם מלאי של 500 דירות פנויות נוספות, פוטנציאל ההתרחבות של הקהילות במקום הוא עצום. ההצלחה הולכת ומתפשטת. גם השכונות הסמוכות לבית סבתא רכשו דירות מאות זוגות צעירים מקרב הציבור החרדי, בשכונת מעוף ובפרויקטים של חברות נוספות. אנחנו כאן בשכונת אבני חן בחריש, בקריה החרדית. יש פה מולי את בית כנסת של הרב אשר זיגדון, מקדש שלמה. זה מוגדר השטיבלך פה של האזור. בשבועות האחרונים התחילו ממש לעשות פה מניינים סביב השעון עקב הביקוש. במקביל יש פה עוד שתי בתי כנסת עדות המזרח, אחד בהכוונת הרב זעפרני, פלוס בית כנסת חסידי של תולדות אהרון ברשות הרב יוסף ואלס. חיזוק משמעותי נרשם עם שיווקו של פרויקט ועד הדיור החרדי, כאשר 50% מהדירות שהוצאו נמכרו למשפחות אברכים תוך 3 חודשים בלבד. חריש עיר התוירו, כולכם זוכרים, לפני 12 שנים הציבור החרדי איבד את חריש בלילה. היום ברוך השם, אחרי 12 שנה, הציבור החרדי מקבל את העיר חריש על מגש של כסף בנויה לתל תלפיות. כשהתחלנו פה את השיווקים לפני חצי שנה, לא האמנו בסייעתא דשמיא הגדולה שיש כאן בעיר, לא האמנו עד כמה הציבור החרדי וציבור בני התורה מזהה את הפוטנציאל העצום שיש כאן בעיר הזאת, וברוך השם שהיום כבר יש כאן קרוב ל-700 משפחות שרכשו כאן דירות. אני רוצה בהזדמנות זו להודות למורד האסרה, הגוין הגודל רב שמעון דוד רייסנר שליטה, ולדיד נפשי הראש ישיבה רב שמעון בר סורוצקין שליטה, על כך שהם עומדים ימים ולילות ומשקיעים משאבים עד אין סוף על מנת להכין את המקום לקליטה תורנית של אלפי המשפחות בשנים הקרובות. עם הזמן הלכה הפעילות איגוד הרוכשים והתרחבה. נערכו כינוסים, נפתח מערך מידע המספק מענה עדכני למתעניינים, וניתנו סיוע והכוונה לרוכשים רבים. בעקבות פעילות האיגוד הצטרפו משפחות רבות נוספות לקהילות המתפתחות בעיר. השנה כבר יש בית יעקב תפארת חנה לבנות, שנה הבאה גם בנות, 300 תלמידות ויותר, וכן תלמוד תורה לבני אברכים בלבד בשיתוף עמלי תורה. לתת אמון, להאמין, לבוא, הרווח יהיה של כולנו. בראשית חורף תשפ"א התבשרו התושבים על התקדמות נוספת בבניית חיי הרוח במקום. הגאון רבי שמואל דוד רייסנר שליטה, מחבר ספרים, רב קהילה במודיעין עילית, ותלמיד מרן הגאון רבי ניסים קרליץ זצ"ל, נתמנה לכהן פאר כמורד דאסרה של כלל קהילות הקודש בחריש. עכשיו הציבור בבני העיר של חריש רוצים להכתיר אותו למורד האסרה של חריש. באו לראשי ולקבל ברוכך. על כתב המינוי חתמו גדולי ישראל מכל העדות והחוגים, אשר סמכו את ידיהם על ראשו כרב העיר. מורנו הרב פועל יומם ולילה לסגסוג ורווחת כל הקהילות, מתוך דאגה להסדרת כלל צורכי הדת בדרך המסורה והקמת בתי כנסת ובית הוראה. כבר היום יש לנו בקהילה הליטאית למעלה מ-40 משפחות בני תורה שכבר היום ממש מתגררים בחריש. יש לנו בית כנסת שפתחנו, יש מוסדות חינוך שיפתחו בעזרת השם בשנה הבאה. אני לומד פה כבר כמה חודשים בכולל של מסגרת רצופס. בשורה נוספת הגיעה כאשר מנהלי טובי המוסדות בארץ הקודש הודיעו כי לאור הפיכת חריש לעיר החרדית הבאה, הם פותחים סניפים במקום בשנת הלימודים הבאה. כך למשל, רשת תלמודי התורה המפורסמת דרכי יושר, רשת גני בנות מורשה ועוד. רשת דרכי יושר קיימת בסייעתא דשמיא כבר למעלה מ-18 שנים. בשנת תרס"ג קמה ממלכת התורה דרכי יושר בביתו של מורון ראש הישיבה, הגאון רב לייב שטיינמן זצ"ל, כאשר הוא קרא למנהל הרב רבי ינקב רוזנשטיין שליטה והטיל עליו את השליחות להקים תלמוד תורה בשם דרכי יושר. שם בבית ברחוב חזון איש 5
קמה הרשת הגדולה שהיום מונה בלי עין הרע כ6 סניפים, שניים בקריית ספר, בית שמש, גבעת זאב, אחי שמח שבלוד, וגם באופקים שבנגב. ומונה היום בלי עין הרע קרוב ל-3,500 תלמידים כן ירבו. רשת דרכי יוישר נותנת מענה רחב מאוד של חינוך איכותי לבני תירה, עם קבוצה איכותית ביותר של גננות נפלאות ומלמדים חשובים בעלי ניסיון שנותנים את ליבם ונשמתם לגדל את דור העתיד של התלמיד החכומים. נקראנו שוב לביתם של גדולי ישראל שקראו למנהל הרב רוזנשטיין והטילו עליו את השליחות להקים תלמוד תורה נוסף, והפעם בחריש שבצפון. ואנחנו בסייעתא דשמיא מחכים ומתפללים שנצליח להקים סניף נוסף, סניף נוסף ברשת הגדולה, ואנחנו תפילה לבורא עולם שנהיה שליחים טובים, ובעזרת השם נראה בחריש בקרוב מקום תורה פורח ומשגשג שיגדל את דור התלמיד החכומים הבא. בקורת רוח מרובה קיבלו האברכים בעיר את הידיעה כי בנוסף לכוללים הקיימים בעיר וסביבותיה עומד ראש הישיבה הגאון רבי שולם בר סורוצקין שליטה לפתוח בעיר סניף של הכולל עטרת שלמה, כאשר בנוסף מתנהלים מגעים עם ראשי כוללים ידועים נוספים. עיר התורה חריש הולכת ונבנית. כבר אין מדובר בתוכניות בלבד, אלא בעובדה מוגמרת. הקהילות מוקמות בזו החזו, בתי כנסת נבנים, מוסדות נפתחים, כאשר הכל נעשה בהכוונתו של מורנו, המורה דאסרי שליטה. 20 שנה אני עוסק במציאת פתרונות דיור עבור הציבור החרדי. אני מכיר את הארץ לאורכה ולרוחבה. ישנם מקומות שהמחירים הם סבירים, אבל המרחק הוא רב מאוד. ישנם מקומות שלהפך, המחירים הם גבוהים מאוד, למרות שהמרחק סביר. יש רק מקום אחד בארץ ששם אתם יכולים לראות גם מחירים סבירים וגם מרחק סביר וגם איכות חיים, שזה בחריש. כל מקום אחר לא משתווה למקום הזה. בין אם אנחנו מסתכלים מבחינת איכות חיים רוחנית, מחיר, קרבה, גודל של דירות, איכות של דירות וכן הלאה, מכל בחינה שרק לא נסתכל על זה, אנחנו רואים שחריש מובילה מעל כולם. היום יש ברוך השם קהילות רבות חדשות בערים המעורבות שמסביב לחריש, שיש לך, אם ניקח לציבור הליטאי למשל, יש לך בגבעת המורה 200 משפחות, יש לך בהר יונה 200 משפחות וכן הלאה. בחריש גרים כבר היום, מבחינת רכישת דירות, פי שניים מהסכום הזה. והמרחק הוא חצי מכל מקום כזה. אז אין פה בכלל השוואה. הפריצה המהירה של חריש, העיר החרדית הבאה, היא תופעה יוצאת דופן, כמעט בגדר נס. תהליכים שבמקומות אחרים אורכים שנים, קורים כאן בחודשים ספורים. בשנה האחרונה בלבד, נוספו לציבור החרדי בעיר למעלה מ-700 משפחות. כבר היום, חריש מספקת לציבור בני התורה תשתית קהילתית ורוחנית איתנה, המהווה ערובה לפריחת וסגסוג חיי התושבים בגשמיות וברוחניות. המחירים היום הם יחסית מאוד מאוד זולים לעומת הקרבה והאיכות. המחירים נובעים רק מכך שיש היצע גדול, אבל ההיצע הולך ומצטמצם. אין כבר מחיר למשתכן ברגע זה. אז כך שזאת ההזדמנות היחידה לרכוש דירה במקום סביר, במחיר סביר, ולהכפיל את המחירים בשנים הקרובות. רבו ישי, אני פונה אליכם. תבואו לחריש, תראו בעיניים, תזהו את הפוטנציאל האדיר שיש כאן, ותרכשו פה דירות זולות. יש כאן דירות במחירים זולים מאוד, מחירי בלוקים פשוטו כמשמעות. אני פונה גם לציבור המשקיעים. יש כאן הזדמנות להשקעה ולהגיע לרווח מאוד יפה בהמשך. אתם יודעים בוודאי, איפה שהציבור החרדי מגיע, המחירים עולים, עולים ועולים. כדאי לבוא ולרכוש כאן גם כהשקעה. תראו ברכה במעשה ידיכם ותצליחו בסייעתא דשמיא. חריש, עיר יפהפייה, מרווחת וסמוכה להרי המרכז. חריש, עיר בשיא פריחתה, הניצבת בחזית הפתרון למצוקת הדיור. החכם עיניו בראשו, להצטרף אל ההצלחה הכבירה ולזכות בחיי איכות יחד עם מגורים ממקום תורה. חריש, העיר החרדית הבאה כבר כאן.